גבר, גבר, תתעורר, דם נשים הוא לא הפקר. גבר, גבר, תתעורר, דם נשים הוא לא הפקר. נשים רוצות ביטחון ברחובות. פתחתי את וויינט וראיתי רצח נוסף בנתניה. במיידי הרגשתי בגוף הכי עמוק שזהו, די, אפשר לעצור את זה, ואני לא עושה מספיק. אנחנו באות במקלטי נשים, נשים נמצאות שם עם הילדים שלהם, עם הילדים שלהם, והגברים מסתובבים חופשי. זה לא נורמלי, זה לא נורמלי, זה לא נורמלי. הדבר הכי חשוב זה להבין שצריך ליצור מערכת שלמה שיודעת לזהות את האלימות של גברים, שיודעת לטפל באלימות הזאת, ושיודעת לאכוף ולהעניש כשהם לא מוכנים ללכת לטיפול או כשהטיפול חלילה לא מצליח. העניין הזה של ההתגייסות הכוללת של נשים בכל רחבי הארץ מוכיחה שאנחנו כולנו נעמדות כאן ואומרות די, לא יכול להיות, וכמו שיעל דיברה, צריך להכריז על השעה הזאת כעל שעת חירום לאומית נשית. אי אפשר להשלים עם מציאות כזאת, וצריך להשמיע קול חזק וברור, כמו שאנשים כאן משמיעות, ואנחנו הגברים שתומכים במאבק החשוב הזה, כדי לעשות שינוי. יש מה לעשות, והממשלה חייבת להתעורר וצריכה להתחיל לפעול.